תן לגשם, ינק בעיתו ובאביב בזר לנו פרחים, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. אמן. אוקיי, אז שמי איזי רוזוב, אני בן 81 פלוס, יש אומרים שזה הפלוס היחיד שלי. אני גרוש ופנוי, ליידיז, אני פנוי. תרית, יאללה. ויש לי רעד בידיים. זה לא פרקינסון, וזה גם לא כזה כל הגוף, זה רק הידיים. קוראים לזה רעד ראשוני, והשד יודע למה, כי אין רעד משני. כשאני יוצא מהסופרמרקט עם שקית ביד, אז הרעד הוא ממש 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 חזק, ואם יש לי בקבוק חלב בפנים, אני מגיע הביתה, יש לי מילקשייק. אני מאוד אוהב מילקשייק, אבל לא בקפה שלי. וכשאני עושה לעצמי קפה, השיש במטבח נכנס לכוננות ספיגה. אבל אני אוהב קפה חלש, חצי כפית, ומצאתי את הפטנט, אני לוקח כף מרק, ככה, וחצי כפית נכנסת לספל, היתר מתפזר על השיש והסביבה. אבל מה שהרבה יותר גרוע מזה, ניסיתי לתפור כפתור וניסיתי להשחיל חוט, למה אייש. אחרי כמה ניסיונות נראיתי כאילו אני עושה קורס דיקור סיני ומתאמן על עצמי. הגעתי למסקנה שאני חייב עזרה, נרשמתי לטינדר. עכשיו, בנוסף לזה שהידיים שלי הן רועדות, הן גם יבשות ומחוספסות. כשאני מנסה לפתוח שקית של סופרמרקט, סוף סוף אפשר לפתוח, אפשר להמשיך לחיות. ואם אני רוצה לשייף משהו, אני לא צריך נייר זכוכית, כל מה שאני עושה זה ככה, נגמר עניין. לפעמים אני שם קרם ידיים, ואני שונא קרם ידיים, זה דביק וזה שמנוני כזה. אבל לפעמים אין ברירה, אז אני שם קרם ידיים והופ, שיט, מה זה, קרם ידיים או סופרגלו? אוקיי. הבעיה היא שהידיים נשארות שמנוניות וכל דבר שאני נוגע הוא גם נדבק. חשבתי לעצמי, אם אני אשים קצת קרם ידיים על הכפות רגליים, אני אוכל לטפס על הקירות כמו ספיידרמן ולנקות את כל הקפה. אבל הכי גרוע זה שכשהידיים שלך הם או כמו נייר זכוכית או כמו סופרגלו, אז יש משהו שאהבתי לעשות רוב חיי ונאלצתי לוותר על זה. לא מצחיק. אבל הידיים זה לא הבעיה היחידה. הראש. אני יושב ועושה משהו, ופתאום אני נזכר שאני צריך ללכת לעשות משהו בחדר השני. אני קם, הולך לחדר השני, אני מגיע לחדר השני, אין לי מושג מה רציתי לעשות. אני יודע שזה קורה גם לצעירים ממני, אבל תנו לי לנחם אתכם, תגיעו לגילי, זה יקרה לכם הרבה הרבה יותר. ולמדתי להתמודד גם עם זה. אני רושם בנייד. הבעיה היא שהידיים שלך רועדות, גם האצבע וגם הנייד, אז כל מילה זה 3 פעמים. לפעמים עד שאני גומר את המילה הראשונה, אני שוכח מה רציתי לכתוב. ואם אני רוצה לכתוב מה, אז יוצא לי מה... אבל למדתי לחיות עם זה. אני הולך לחדר השני, אני מסתכל, אני רואה מה רציתי לעשות, אני עושה, אני חוזר לחדר הראשון, מה אני עושה פה?
מה רציתי לעשות. את זה עוד לא הצלחתי להתגבר. לא מזמן היה לי מצב שאני הולך לחדר השני, אני מסתכל על טלפון, אין טלפון. אני חוזר לחדר הראשון, אין טלפון. אני עושה חיפוש בכל הבית, אין טלפון. פעם זה לא הייתה בעיה. מטלפנים מהנייח לנייד, שומעים את הצלצול, מוצאים את הטלפון. היום אין נייח. חשבתי אני אכנס לשכנים, אבל לא רציתי לצאת אידיוט. אמרתי אוקיי, נתחיל לעשות חיפוש יסודי, נזיז דברים. אז אני מניח את הטלפון על ה... יואי, זה אבל הוא היה לי ביד כל הזמן. לא חשוב, העיקר שמצאתי אותו, אני יכול לטלפן. שיט, תפוס. אז אם אתם יכולים לבחור להיות צעירים ויפים ובריאים ועשירים או להיות כמוני, ללא ספק וללא היסוס אני ממליץ לכם להיות כמוני.